גאיה, איך קוראים לאשתו של ביבי? שרה. נכון. ומה כולם מבקשים מביבי? שיביא להם? לא, מה הם רוצים מביבי שיביא להם? אבא. בית, נכון. ומה ביבי אומר שחסר לו? כסף? כן? אין. אין לו כסף? מה נעשה? מאיפה נביא כסף לביבי? מי יביא כסף לביבי? גאיה. גאיה, לך יש כסף? כן. אז ביקשת ממנו בית? את רוצה לבקש מביבי בית? תבקשי. ביבי בת? אין? לא. אין. אין? אין בית? לא. מה נעשה? שרה בית. שרה תביא בית? כן. טוב, אנחנו נבקש משרה, כי לביבי אין. כן. טוב, בסדר.